אתם רוצים לעצב מחדש את הבית שלכם, אבל אתם לא יודעים איך בדיוק לעשות את זה. יש מבחר כל כך גדול של רהיטים שאתם אוהבים. איך תדעו מה מתאים לחדר שלכם בדיוק? בדיוק בשביל זה המציאו את מאצ'ו פיקצ'ו. החיים שלכם עומדים להשתנות בלחיצת כפתור. צלמו את החדר שברצונכם לעצב והעלו את התמונות לאתר. לא משנה אם החדר מלא ברהיטים או ריק, מעלים את התמונה לאתר ועוברים לבחור את הרהיטים האהובים עליכם. במאצ'ו פיקצ'ו תוכלו לבחור את הרהיטים והחפצים ממיטב החברות המובילות בישראל. כל שנותר הוא לשלוח את בחירתכם ולהשאיר לנו את כל העבודה. צוות המומחים שלנו יהפוך את החדר שלכם להדמיה תלת-מימדית. הצוות המקצועי ימליץ בהתאם לגודל החדר והרהיטים שבחרתם מהו העיצוב שהכי מתאים לכם. בתוך 4 ימי עבודה תקבלו הישר לתיבת המייל שלכם את הדמיית תלת-המימד שלנו. מאצ'ו פיקצ'ו עומדת להפוך את החיים שלכם להרבה יותר קלים ויפים. תהנו.